אלי היקר, בכמה משפטים, מה זה בשבילך כל נפשי? כל נפשי זה גם כל הנפש שלי. אני מרגיש שזה לא איזשהו פרויקט קצר מועד, זה איזשהו מסע חיים, זה איזשהו יציאה לדרך שהיא ממלאת את החיים שלי ואת האנשים שאיתם אנחנו פועלים בכל נפשי, במשמעות, בשייכות, בתחושה של משפחה, במלאי תקווה ולתת תקווה לאנשים. זה האפשרות להשמיע את הקול של האנשים השקופים, החבויים שאין להם את הכוחות לפעמים להשמיע את הקול שלהם. אנחנו פה ביחד איתם כדי לתת להם את האפשרות לחיות חיים מכובדים, חיים בצלם אלוהים נברא אדם. לכל אדם מגיע הכבוד והזכות לממש את עצמו, לבטא את עצמו ולקחת אחריות על החיים שלו. אני מרגיש שבשבילי זה שליחות לחיים, זה הייעוד, לקחת אנשים שהגורל שלהם לפעמים לא שפר עליהם, ואיך אנחנו לוקחים את הגורל הזה והופכים אותו לייעוד, לחיים מלאי משמעות. כמו שאמרתי, עם תקווה, עם אנשים שמסתכלים עליהם ורואים אותם, לא רק מסתכלים עליהם, מרגישים אותם. כל בוקר שאני קם, אני מרגיש שכל הנפש שלי האישית ושל כל אלה שאיתנו מתמלאים במשמעות ובתחושה של שליחות. זה הכל נפשי בשבילי. מדהים, תודה. מדהים.